המצאה של שנת העולם. אנשים יכולים לעשות דברים בתוכניות המחשב שבלי הם היו רק דמיון. בדוגמה, האדם יכול להתקשר עם משפחה שלו שגרה בצד השני העולם בזמן אמת. זה הוא יכול לעשות בתוכניות מחשב כמו פייסבוק או מיגל או ג'ימייל. גם אדם יכול לדבר עם שרים מכל המדינות ולשמוע סיפורים שלכם. זה הוא יכול לעשות בתוכניות המחשב כמו מיגל צ'אט רולט או גם פייסבוק, סקייפ וג'ימייל. או כשאדם באינטרנט הוא יודע כל שקרה בעולם, כי במקומות כמו bbc.com, reuters.com, bloomberg.com וטוויטר יש חדשות בזמן אמת. וגם המחשב לעשות הבעיות המתמטיקה במהירות רבה יותר של החמור אדם. ויש אנשים שצריכים מחשב בחיים שלכם, כי המחשב המצאה של 50 השנים האחרונות, המחשב המצאה של שנת העולם.